את רוצה להציק לי היום? כאילו אתמול בלילה, מאתמול תכננת כבר להציק לי? כן. כאילו פתאום ראיתי את התמונה, כאילו, שאלתי מה זה שולחן. מה זה שולחן? שולחן זה חתיכת עץ. כן, אבל באותו זמן שאני רואה שולחן, אני רואה גם את מה שלא שולחן, ואז כאילו זה כל היש. בשניהם ביחד? כן. אוקיי, עד כאן. מה המהות של היש? אין. אוקיי, נניח. כאילו לא זמן במקום, אין זמן במקום. אני הלכתי אחורה, פשוט ראיתי איך הלכת אחורה. ואז אני רואה את האין ואת היש, ומה המהות של האין, של שניהם. שאין הבדל בין יש להם. אוקיי, אז... ואז הלכת לנו אחורה, ומה ההבדל בין... והמהות של... של הכל. אז ראיתי שאין הבדל בין... יש... שאין הבדל בין, שאין הבדל ויש הבדל. רגע, תסבירי, שאין הבדל בין? בין יש לאין, וגם יש הבדל בין יש לאין. יש הבדל בין אין לשולחן, ואין הבדל, וגם אין הבדל בין... לא, אבל את אמרת, שולחן, מול השולחן יש לי את כל השאר. כן. לשניהם ביחד קוראים יש. כן. היש... אין סוף יש, בתחת אין סוף יש יש אין, אז שניהם ביחד אני מחבר באין הבדל בין יש לאין. כן. ואז מה השאלה? עכשיו המהות של כל של הכל. של מה של הכל? מה המהות של האין הבדל בין יש לאין? אין הבדל, מה המהות של אין הבדל בין יש לאין וגם יש הבדל וגם של כל זה. של כל מה שיש. מה המהות של כל אלה? כן. אבל אמרת לפני שנייה שהמהות של השולחן ושל היש וזה אין, והמהות של האין והיש זה שאין הבדל בין יש לאין. אתה אמרת לפני שנייה. מה המהות של כולם ביחד? ומה המהות של כולם ביחד? שגם יש הבדל בין יש לאין, וגם אין הבדל בין יש לאין. המהות של הכל זה, גם יש הבדל בין שולחן לאל, נכון? אבל זה, אוקיי, ואז לאיפה זה מתניח, ואז לאיפה זה מתקדם, אבל זה כבר אמרנו קודם. לא, אבל גם יש הבדל וגם אין הבדל. זה כבר אמרנו קודם, אבל. אוקיי, ואז שפתאום הבנתי את זה, כאילו, אז הבנתי שאני לא יודעת. מה את לא יודעת? פתאום חוויתי תחושה שאני לא יודעת. שמה את לא יודעת? כלום, אני לא יודעת מה זה שולחן. כי אם אתה מבין שגם אני יודעת וגם לא יודעת וגם אין הבדל וגם יש הבדל ויש הכל. אז את גם לא יודעת. אבל את גם יודעת. את רוצה את האמת? את לא באמת הבנת את הנושא. כי את היית צריכה לעצור בעיקרון באין הבדל בין יש להם. שם, אם היית מבינה מה אמרת, אז היית עוצרת שם. את מתייחסת לזה כמו איזה נוסחה כזה. נוסחה. כן. רגע, אם שולחן, אין שולחן, מקום וזמן, אין מקום וזמן, כלום, אין הבדל בין יש להם, ועכשיו אני ממשיכה את החיפושים. את לא הבנת את הסיפור. בעיקרון, את דיברת, ואז מה שאלת אותי? האם את אומרת את זה מתוך הבנה או מתוך... כי בבוקר כבר זה ירד לי. כאילו, בלילה יותר חביבי... אז מה מהות השאלה שלך? אז מה השאלה שלך? לא, גם לא יודעת. גם לא יודעת. תסתכלי. את לא הבנת בדיוק את הסיפור. בעיקרון, שואלים מה המהות של משהו רק שיש ריבוי. אוקיי? שואלים מה המהות של משהו רק שיש ריבוי. כשיש לי ריבוי צורות... אז אני שואל, מה המהות שלהם? אוקיי? עכשיו, בעיקרון, ברגע שהגעת לאין, לא לאין הבדל בין יש לאין, כבר שם היא צריכה לעצור, כי יש לנו אחד, אז איך את שואלת על האחד מה המהות של האחד? הוא המהות עצמה. אבל באין יש גם את ה... יש הבדל, באין. יש גם את היש הבדל. לא נכון, באין אין כלום. למה? בהתחלה יש. יש לי אין סוף מקום בזמן. את שואלת, מה המהות של זה? אחד, אין. ואז את שואלת, ומה המהות שלהם? זה עצמו כבר אומר שלא הבנת משהו. אי אפשר לשאול מה המהות של האין. כי האין הוא הראשון, הוא המהות. מה זה לשאול מה המהות של האין? הבנתם את זה? לא שואלים מה המהות של האין כשהגעת לראשון. מהות זה הראשון. הגעת לראשון, אין. מה זה מה המהות של האין? האין. מה זה המהות שלו? האין. מה בין מה שהדתיים אומרים, שאלוהים הוא המהות של הכל? זה אבל נושא אחר, נכון? זה לא נגדך. שאלה כזו בגלל לא, אני רק רוצה להסביר לה את העניין הזה. בואו נסיים את זה.
בכל מקרה, בעיקרון, בכל מקרה, בעיקרון, את לא הבנת משהו. מה זה, מה המהות של האין? מה זה מהמהות של האין? סליחה, אין זה מהות. יש גם את היש. באין הזה יש גם את היש. לא נכון, אין זה אין. למה? הוא כבר הוא מההתחלה, הוא נמצא שם. מה המהות של היש? אין. כמה מהויות, כמה צורות יש? אני אגיד, יש הרבה מכונות. כמה צורות יש? אין סוף. כמה מהויות יש? אחד. מה המהות של אין סוף צורות? אין. אז זה מה המהות? אין, זהו, למה תמשיכה? אבל הגעתי להאין דרך היש. נכון. אז זה בתוך, אז היש עוד נמצא. איפה הוא נמצא? עם האין. לא, הוא הלך לאיבוד, זהו, הגענו למהות, סיימנו איתו עם הצורות. לא, הוא לא הלך לאיבוד. אז? אוקיי, אז מה שאלת? מה המהות של האין? רגע, האין, כאילו אין הבדל בין יש לאין, נכון? מה? שהגעתי לאן. מה אני שאלתי אותך? את הבנתי, מה המהות של היש? אין. יש לי אין סוף, יש, מה המהות שלו? אין. זה הבנתי, זה הגיוני. מה המהות של היש והאין? מה המהות של יש ואין? זה שניים, אמרת. המהות של היש, זה אין. לא, יש, יש, ויש אין. נכון, זה שניים? אמרת שאפשר למצוא מהות לשני... אוקיי, ואז מה מצא? שאין הבדל בין יש להן, כי כאן יש. מה זה אומר אין הבדל בין יש להן? כי זה ההפך מיש ואין. הבנתי, תקשיבי, תרזי. יש שווה, נרשום אין סוף יש, שווה צורות, נכון? כן. ואין שווה מהות. עד עכשיו שואלת, מה המהות של הצורות והמהות? נכון? כן. אז מה התשובה? שאין הבדל בין יש להן, זה הפוך. תתרכזי. להגיד אין הבדל בין יש להן, זה להגיד אין הבדל בין צורות למהות. מבינה את זה? כן, קיבלת. רגע, תבנת מה אמרתי? להגיד אין הבדל בין יש להן, זה בעצם להגיד אין הבדל בין צורות למהות. נכון. לא, סליחה. את שואלת, מה המהות של היש והן? את אומרת, כן, אבל גם מהות זה צורה. אז מה המהות של המהות והצורה? התשובה, אין הבדל בין יש להן. דהיינו, אין הבדל בין מהות לצורה. עכשיו אם הגעת לאין הבדל בין מהות לצורה, אז מה את שואלת מה המהות? אין הבדל יותר בין מהות לצורה, איך אפשר למשול מה המהות? אבל יש עוד ישות שהיא מקיפה. לא, אבל אין הבדל בין מהות לצורה, סיימנו. אין מקיפה, כלום, אין הבדל כבר בין המהות לצורה, אין הבדל בין זה לזה לזה, אין הבדל, סיימנו, זהו. אני מדבר רצינות. סיימנו? נו, זה הסיום? של מה שאתה אומר? כן. ללימוד שלך? כן. אבל גם אין הבדל וגם יש הבדל. אני מסביר לך שלהגיד אין הבדל בין יש להן, זה כאילו להגיד אין הבדל בין מהות לצורה. מה? אתה רוצה לדעת מה עולה פה? שאני לא עשרה הספונגיות. בוא תדבר איתי, מה זה זה? יש אין, מה אין? אתה לחוץ? אתה לחוץ? אני לא מבין מה אתה מדבר. אני אסביר לך. אתה לא מבין? לא מבין. נסביר לך אחר כך. נסביר לך אחר כך. אחר כך, יאללה. אחר כך. טוב, תסיים. תודה על האישור. זה נראה לי יותר מופרע מהמשוגע הראשון. אתה ביקשת, זימנת, קיבלת. אנחנו נחנך אותו. אל תבוא אליי, כי יש לשלומי. בסדר, הלאה. כן. הלאה. להגיד, אני אסביר לך, אתה יודע מה אנחנו עושים פה? אני אסביר לך. פה זה בית משוגעים. עכשיו תקשיב, כל משוגע יש לו את המחלה שלו. יש לו את המחלה שלה, לי יש את המחלה שלה. עכשיו, אני המומחה יודע לדבר עם כל משוגע על השפה שלו. אם תגיד עכשיו, תבוא תשאל אותך, תגיד לי, יש הבדל בין יש להן או אין הבדל בין יש להן? אתה אומר, את משוגע, תעבור לצד השני. אבל אם אתה תבוא, תגיד לה, בואי צחקי, תשנו, כי אני גם תגיד לך, אתה משוגע לך לצד השני. עכשיו, אז אני משחק עם שני המשוגעים, זה השפה שלה, אם דוברת פורטוגזית, אני מדבר את הפורטוגזית. אתה תשאל אותי שאלה על משהו אחר, אני מדבר על משהו אחר, כאילו, תנסה לי ללמוד איך אני מצליח להתאים את עצמי לשאלה של הבן אדם, מזה תלמד. עכשיו אני דובר, איך אני דובר את כל השפות? איך אני דובר? אין, אני דובר את כל השפות. כל המחלות נפש, אני מוצא את החיבור לבן אדם. היא לא מטריד אותה, העניינים שמטרידים אותך. היא מטריד אותה, יש הבדל בין יש להם? או אין הבדל בין יש להם? ומה ההבדל של ההבדל? ואם יש הבדל או גם יש הבדל או רק יש להם? ואני צריך גם להבין אותה, וגם להסביר לה את עצמה, וגם לגרום לה שהיא תחשוב שהבין את עצמה, בנוסף לכל. יש לך עבורי קשה. נכון. אבל אני דובר הרבה שפות, אז זה לא כל כך קשה. כן. אוקיי. אז מה זה? אז מה אמרנו? כאילו תתבונן על איך אני מצליח לתקשר איתה על משהו שאתה לא מבין אפילו מה הוא בכלל. והיא מבינה אותי.
אפילו ככה היא חושבת. טוב, להגיד אין הבדל בין יש להם, זה בעצם להגיד אין הבדל בין מהות לצורה. עכשיו, אם את אומרת את זה כסיסמה, אז את ממשיכה לבלבל לנו במוח. רגע, ומה זה? אבל אם את חובה את זה, את חובה יש, את חובה אין, ואת חובה אין הבדל בין מהות לצורה, אז את לא יכולה יותר לשאול, אין אפשרות לשאול. ואמרת שזה רק הבנה. אמרת שמספיק להבין. נכון, הבנה. הנה, את רואה? הנה, את רואה? אז אם אני מבינה, ואני... הנה, תפסה אותך עכשיו. החוויה, נגיד, הייתה... אני אסביר לך. את מבינה ברמה הנוסחתית. אוקיי. אבל את מבינה את זה, נגיד, בכל התהליכים, את מבינה את זה ברמת היום-יום, את מבינה את זה, האם עכשיו ירביצו לך? את באמת מבדילה שאין הבדל, את באמת מבינה שאין הבדל בין יש להם? להרביץ את לא עשיתי, אבל נגיד, עולים לי כל מיני דברים, אם כואב לך אגב. כן, זה עשיתי. יפה, את מרגישה שאין הבדל בין יש להם? כן, לא כואב לי כל כך. מה כואב לך? כלום. אז אפשר. אם שום דבר לא כואב לך. לא, זאת אומרת, השאלה שלי, כאילו להגיש את זה על כל מה שקורה? את פה, יש לך משהו כללי. עכשיו השאלה, איך זה מסתדר במציאות? בא הילד שלך, אומר לך, אמא, אני רוצה שתקני לי משהו. את באמת מבינה? ואת קונה לו, נגיד. את באמת מרגישה שאין הבדל בין לקנות ללא לקנות? את באמת מרגישה את זה? אם אין הבדל בין יש להם, זה אומר שאת יכולה גם לתת לו את הכסף, וגם לא להרגיש שנתת לו. את באמת נותנת לו ולא מרגישה שנתת לו את הכסף? זאת האמת? אם אני אחשוב על זה, זה כן. יפה, אז תתחיל לחשוב על זה יותר. אני אסביר לך דוגמה, עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אין הבדל בין יש לאין פירושו, שאת יכולה לקחת כסף, לתת, מה זה נקרא? אין. פה יש, שם אין. אתה לוקח את הכסף, אומר לו עכשיו, פה יש, לי אין. אבל פשוט לקחת את מה שיש, לתת לשני, ולא להבדיל בין יש להם. ובאמת מבחינתך אין הבדל אם הכסף שלי אצלי או אצלו, זה אותו דבר בתחושה. אבל גם יש הבדל. נכון, בו זמנית. באמת בשניהם נמצאת. אם כן, נסיים, תן לך מה לחפש. ואם את צריכה שאני אגיד לך את זה, זאת אומרת שאת עדיין מחפשת. לא, השאלה שלי, אם אני צריכה גאו להלביש את ההבנה הזאת על כל... מישהו עכשיו על בעל הבית, את רואה שאין לך בית. אין, בעלי אבות עליהם. מבחינתך זה אותו תחושה? זה לא אותו תחושה, אבל זה גם אותו תחושה. זה גם רק אותו תחושה. את כאילו מבדילה ואת לא מבדילה שאני מבדילה. אני אעמוד מזה, אני לא יודעת. למה את שואלת אותי בכלל את השאלה הזאת? מה זה? אני אגיד את מול בלילה, אני חוויתי את זה יותר חוויתי. את שמה לב שאת לא עונה למה ששאלתי? בגלל זה שאלתי אותי. למה את שואלת את השאלה? למה? מה אכפת לך? למה אני שואלת את השאלה? שאת אומרת, כי אתמול חוויתי את זה יותר מהיום, זאת אומרת שאת מבדילה בין הדברים. אתמול יש חוויה, היום אין חוויה, אז את מבדילה בין יש להם. אז אם את מבינה שאין הבדל בין יש להם, אז למה את שואלת? אז מה השאלה? אם אין הבדל בין יש להם, אז תיישמי את זה. השאלה שהייתה יותר פרקטית, כאילו איך להמשיך עם ההבנה הזאת. אני לא מבינה... הנה, אני אתן לך לדוגמה, כל פעם בחיים שאת חובה הבדל בין יש להם, תשאלי את עצמך, האם יש הבדל בין יש להם? לדוגמה, את קמה בבוקר ואת שואלת את עצמך, איפה המשקפיים? מה את חובה באותו רגע? יש הבדל בין יש להם? יש הבדל בין יש לי משקפיים, אין לי משקפיים. תשאלי את עצמך, האם יש הבדל בין יש לי משקפיים, אין לי משקפיים? אתה הבנת איך זה קשור ליום יום? ונסביר, בא קורא לה נגיד היא קמה בבוקר, היא רואה שחסר לה משהו. מה היא מרגישה? שיש הבדל בין יש לאין, יש הבדל בין יש לי לאין לי. אז היא צריכה לשאול את עצמה, האם יש הבדל בין יש לאין, האם יש הבדל בין יש לי לאין לי, או אין הבדל בין יש לי לאין לי? לשאול, לבדוק. Okay. יש בן אדם אומר, יש הבדל בין יש להם. מה זה נקרא יש הבדל בין יש להם? יש הבדל בין יש לי כסף לאין לי כסף. יש בן אדם אומר, אין הבדל בין יש להם. אין הבדל בין יש לי כסף לאין לי כסף. יש בן אדם שאומר, אין הבדל אם אני אומר שיש הבדל או שאין הבדל. זה חוויה אחרת. אתה קם בבוקר לעבוד, אתה פועל מתוך מה שאין לך. אתה אומר, אין לי משהו, אני רוצה להשיג אותו. או, שאתה אומר, יש לי משהו שאני רוצה להיפטר ממנו.
או אין לי משהו שאני רוצה אותו, או יש לי משהו שאני רוצה שלא יהיה לי אותו. נכון? מסכים איתי? כל תנועה שאתה עושה, זה או בגלל שאתה אומר אין ואני רוצה שיהיה יש, או בגלל שאתה אומר יש ואני רוצה שיהיה אין. אתה מסכים איתי? מסכים. עכשיו, השאלה היא איך אתה חווה את זה. כי אם אתה חווה, יש הבדל בין יש לאין, אז אתה כל הזמן בפער. יש לי אין לי, יש לי אין לי, יש לי יש לי, יש לי אין לי. סיפורים. עכשיו, מה שאני מציע לה לעשות, זה כל פעם שהיא מרגישה שיש אצלה הבדל בין יש לאין, לשאול את עצמה. האם יש הבדל בין יש לאין? זאת אומרת, כל פעם שהיא מרגישה שחסר לה משהו, שאין לה משהו, או כל פעם שהיא מרגישה שיש לה משהו שהיא לא רוצה אותו, לשאול האם יש הבדל בין יש לאין או אין הבדל בין יש לאין. עכשיו, אבל אם את רוצה את זה יותר מתוחכם, כל פעם שאת רואה שאין הבדל בין יש לאין, תשאלי את עצמך האם באמת אין הבדל בין יש לאין? לדוגמה, עכשיו, את חושבת נגיד שיש הבדל אם הכוס הזאת תעמוד פה או שם? את אומרת לא, אין הבדל בין יש כוס פה לאין שם לבין הפוך. זאת אומרת שאם הוא לוקחים את הכוס וזורקים עלייך, את אומרת, יש הבדל בין יש לאין. אם הכוס על השולחן, אז את אומרת, אין הבדל בין יש פה לפה. לא פה, תגידו בחוץ. אז מה שאני מנסה לומר, לא רק לשאול על יש הבדל בין יש לאין, האם יש הבדל או אין הבדל, גם על אין הבדל, האם באמת אין הבדל, אולי יש הבדל, אולי יש איזה הבדל מאוד גדול עם העת, אני אחזיק אותו ככה, להחזיק אותו ככה. תראי, עכשיו אני מחזיק את העת ככה. זה כבר מוגש, אבל אם העת אף עליה, זה כבר יותר מוגש. אם היא לא אף עליה, כן אף עליה. נכון, אבל אני מלמד אותה שאם היא רוצה לפתח את זה, לדוגמה. אני עכשיו מחזיק את העת ככה. עכשיו אני מחזיק אותו ככה. עכשיו תסתכלי, כשאני מחזיק אותו ככה, אז פה יש עת, ופה אין עת. אם אני מחזיק אותו ככה, אז פה יש עד ופה אין עד. עכשיו אני אשאל אותך, האם זה משנה לך אם יש פה או אין פה? כאילו זה משנה? יפה. זאת אומרת, מבחינתך, אין הבדל בין יש לאין. אבל הרעיון הוא להגיע למצב שגם יש הבדל בין יש לאין. את צריכה להבין מה המשמעות אם זה פה, מה המשמעות אם זה פה. כאילו צריך לחבר אותו. את צריכה להגיע למצב שמבחינתך, אם זורקים עליך את העד, זה משנה לך בדיוק כמו שמשנה לך אם אני מזיז את היד. אבל גם הפוך, שאם אני מזיז את היד, זה משנה לך כמו שמשנה לך אם אני זורק עליך את היד. אתה הבנת את זה? מה הבנת? את שני הצדדים. כמו שאני רואה שאין הבדל, אני רואה שיש הבדל. לא, עוד דבר, לא. קודם כל ככה, אם כואב לך גב. את מבדילה בין יש כאב גב לאין כאב גב. אז דבר ראשון, את צריכה להגיע למצב שמבחינתך אם כואב לך גב, זה מכפת לך בדיוק כמו שאכפת לך מפילים שהולכים פה. בסדר? איך מגיעים למצב כזה לך? באים, נותן להם מפגשים. איך אתה מגיע למצב שאם אני אתך פצצה לפנים, אתה לא תרגיש טוב? אני מה, אתה לא תרגיש טוב, אתה מרגיש טוב? רגע, תקשיב, גם, אבל יש עוד מצב הפוך. מה זה כואב לאגב? כואב לאגב. רגע, יש גם מצב הפוך. שמה? מצב ראשון אומר, שאם נותנים לך אגרוף לפנים, אתה מבחינתך צריך להיות במצב שאין הבדל בין יש כאב לאין כאב. אין דרך, אין דרך, אתה צודק, אנחנו מלמדים איך. חכה, מה, הכל בבת אחת? אבל יש גם מצב הפוך. זה מלכות מזורס, אחי. הוא יותר גרוע מזה שרצה תשובות בדקה. האום בדקה יצא יותר. רגע, אבל יש גם הפוך. אתה לא רק צריך לא להבדיל בין יש לי כאב לאין לי כאב, אתה גם צריך להגיע למצב שאפילו אם מישהו הולך לידך, זה מפריע לך כאילו הוא נתן לך אגרוף בפנים. זאת אומרת, אתה צריך להיות במצב שיש לך את שתי החוויות. עוד פעם, אם עכשיו מישהו הולך לידך, סתם הולך. אתה, זה משנה לך אם הוא הולך, עובר, אתה אומר, אכפת לי שילך. אין הבדל בין יש לאין. ואם הוא נותן לך אגרוף, אתה אומר, יש הבדל בין יש לאין. עכשיו אתה צריך להגיע למצב שאם הוא נותן לך אגרוף, מבחינתך אכפת לך כאילו הוא הלך לידך, אבל גם הפוך. שאפילו אם הוא הולך לידך, זה משמעותי עבורך כאילו הוא נתן לך אגרוף. איך מגיעים למצב כזה? איך מגיעים? מאוד פשוט. לוקחים כל דבר שאתה מרגיש שיש הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, אתה מרגיש יש הבדל אם יש לי כאב או אין לי כאב, ואתה שואל את עצמך, מה זה משנה אם יש לי כאב או אין לי כאב? כואב לי. מה? אז מה? כל זה משמעים נשמע לי הרגיל. אז מה? טוב, אחר כך נעשה איתך את הסיבוב בנפרד. אני
אוקיי, זה בעיקרון הדרך. הדרך זה לשאול האם באמת יש הבדל, האם באמת יש הבדל, ועכשיו גם הפוך. אם נגיד מישהו הולך לידך, את אומרת, זה לא משנה לי, כאילו חסר משמעות עבורי. מה זה חסר משמעות? האם באמת אין הבדל? אולי יש הבדל ואני לא יודעת מהו? כמו, האם באמת יש הבדל? אולי אין הבדל ואני לא יודעת? אותו דבר הפוך. האם באמת אין הבדל? אולי יש הבדל ואני לא יודעת מהו? תחפשי עד שתמצאי הבדל בין כל דבר לכל דבר. הבנת את זה? תני את הסיכום שלך. שבפעולות היומיומיות שלי, גם הדברים נגיד שהם באמת, שהם נגיד מפריעים לי, גם הדברים שלא מפריעים לי, או שהם לא משפיעים עליי, גם לשאול, כאילו. אולי זה כן. דברים שמפריעים, תשאלי, האם יש הבדל, אולי אין הבדל. דברים שלא מפריעים, תשאלי, האם אין הבדל, אולי יש הבדל. מה אתה מבין מזה? אתה מבין מזה? אתה הבנת את העניין? זה לא רק אין הבדל, זה גם באין הבדל, תביא אותו ליש הבדל. כן, אבל לא, מה שבאמתי, כאילו אתה מתייחס לזה בהקשר לרצון. כל פעם שאתה חווה הבדל בין השלם, לא אכפת לי, אתה חווה הבדל בין השלם, תבדוק אם יש. אתה חווה שאין הבדל בין השלם, תבדוק אם אין. מה אם בעצם זה ש... עד שאתה תגיע למצב שמבחינתך אין הבדל, אם יש בהבדל או אין הבדל. לא, מבחינת הזיהוי החושי של העיניים. מה איתו? הוא מזהה שהכוס... בסדר, זה השכל נכנס ו... מה איתו? מה השאלה? העיניים מזהות שכאן יש כוס וכאן אין כוס. אוקיי. בסדר, אחרי זה נכנס השכל... מה השאלה? הבנתי, אז מה השאלה? שאת הזיהוי הזה... תשאל, האם באמת יש הבדל? אולי אין הבדל. אולי אני מדמיין, אולי אני הוזה. שואל, תטיל ספק בהכל. טוב, הרענו את הנושא? הרענו. יש עוד שאלה. על זה? כן. אוקיי. מה ההבדל בין המהות והצורה עם אחד, לבין להגיד שהמהות זהה לצורה? האם זה ואחד זה אותה מילה? אז יפה, תמצא לי את ההבדל בין המילה להגיד זהה, לבין המילה להגיד אחד, זה ההבדל. ואילה זה יופי. זה הכל.